Bueno. יס. תודה, יא מלך. אני אביא לך, כן, דקה. תזרקו לשמה. שמה. כן. לא נראה לי. מתנהג כמו פלמידה. Indias. אלוף, אלוף, אחי, אלוף. אין לו 70, מה פתאום? 50 סנטים. חברים, זה דג מדהים, נלחם חזק. ושוחרר. כן, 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 חבוב, אתה הולך הביתה. בעצירה אחי. מי? קטנה. אתה גם ממש קרוב. תרגי, תרגי. גם אדם, הלך עליה, לא? אורן, הלך עליה, לא? כן, נראה לי. כן. מדממת קשות, אתם.